שלום לכם צופים יקרים של ערוץ 20, אני כאן איתכם היום בפייסבוק לייב של הערוץ. לענות לשאלות שלכם, אתם יודעים כל מה שאתם רוצים לשאול, כלכלה, לא כלכלה, מה שבא לכם, אני פה איתכם עד 4. בינתיים עד שככה תעלו ותתחילו לשאול שאלות, אז אני אספר לכם שבגדול מדינת ישראל יחסית לעולם, אני אומר את זה הרבה אבל אני אגיד את זה גם פה כי זה חשוב מאוד, יחסית לעולם הכלכלה שלנו נראית מצוין, אנחנו במקומות הטובים בעולם כמעט כמעט בכל הפרמטרים. אתם יודעים, נתון אחד ממש ממש קטן, החוב. אתם יודעים, אומרים, ממשלת ישראל מפזרת כספים, נותנת הרבה כסף, נצטרך אחר כך את כל הכסף הזה להחזיר, הנכדים שלנו, הילדים שלנו, יצטרכו להחזיר. ובכן, תשמעו, 73% זה החוב של ישראל יחסית לתוצר, למה שהיא מייצרת. 73%, נשמע הרבה, אגב זה היה 74% ב-2009, ירד ל-60 בתקופת נתניהו, עלה עכשיו ל-74 בעקבות ה-73 בעקבות כמובן משבר הקורונה. אבל החוב של גוש היורו יחסית לתוצר שלהם הוא 101%. ממוצע מדינות המפותחות שלשם אנחנו שייכים הוא 125%. תחשבו, אנחנו ב-73%. הממוצע של המקום שאנחנו שייכים אליו הוא 125%. ארצות הברית למעלה מ-130%, 135% אולי נדמה לי. תשמעו, מה זה אומר? במילים פשוטות זה אומר שכשהילדים של תושבי המדינות המפותחות, גוש היורו, ארצות הברית, כשהילדים והנכדים שלהם יעבדו קשה כדי להחזיר את החובות שלהם, הילדים והנכדים שלנו יהיו על חוף הים ויהנו, או ילמדו תורה, או לא משנה, יעשו מה שהם רוצים, אבל ייהנו. הם לא יצטרכו להחזיר את כל החובות שמדינות אחרות מחזירות. למה? כי יש פה ניהול אחרי, וזה רק פרמטר אחד מבין הרבה. בואו נראה אם יש לנו עוד שאלות וכאלה. בואו נראה, עלה לנו הזה, כן. הנה, בואו נראה מה אתם שואלים. רק ביבי, צהריים טובים, ביבי מלך ישראל. טוב, זה לא שאלות, אתם יודעים, זה בסדר. אני אין לי בעיה עם זה, אבל זה לא שאלות. אתם מוזמנים לשאול שאלות. יאללה, ביתר גם בסדר. אבל בואו תשאלו שאלות ואני אשמח לענות. מה הסיבה שכל הזמן דואגים להפחיד אותנו? שואלת נטלי רוסין. אז תשמעי נטלי, אני אגיד לך למה רוצים, למה מפחידים אותנו כל הזמן? כי אנחנו בתקופות של בחירות והם רוצים שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה, לכן מפחידים אותנו. יש קורונה, יש משבר, יש עסקים שנסגרים, חייבים לעזור להם. יש משפחות במצוקה, אין ספק בזה. צריך לעזור למי שצריך, ובאמת רוצים לעזור. ואז בא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, רגע, כלכלת בחירות, אבל צריך להמשיך לעזור, יש פה משבר קורונה. הוא לא יוצא להפסקת בחירות המשבר הזה. הסיבה שמפחידים אותנו היא כי רוצים להחליף ראש ממשלה. אין סיבה אחרת. אפשר לבוא ולהגיד, תשמעו, יש במה לטפל, אבל אנחנו, הכלכלה, מהטובות בעולם. גם בקורונה, אפשר להגיד את זה, אבל לא אומרים את זה, כי אחרת לא הצליחו להחליף את ראש הממשלה, והם מנסים. בואו נראה מה אתם עוד שואלים. ארז נשמה, אתה מסתכל במקרו ולא במיקרו, הרי מיליון מובטלים והכלכלה לא נפגע בכלל, שלא דואגים לאזרח הקטן, לכן תסתכל בנושאים אחרים, תראה שאנחנו במצב לא טוב. תראו. קודם כל, אין מיליון מובטלים. בואו נעמיד דברים על דיוקם, אין מיליון מובטלים. נכון להיום בשיא הסגר יש 785,000 מובטלים. אולי זה עלה ביום יומיים האחרונים, 785 סוף שבוע שעבר. זה המספר של המובטלים, זה לא מיליון. קודם כל, עכשיו תראו, זה בערך 19%, בין 19-20% אבטלה. זה המספר הזה, זה מה שהמספר הזה אומר. אבל תבינו רגע על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על אבטלה. ואני אחבר את זה לזה שבאמת מפחידים אותנו, בסדר? בנק ישראל צפה אבטלה בסוף שנה של בין 17-20%. בשיא הסגר השני היינו 22.7%, ואז אמרו, וואו, זה יותר גרוע מהתחזיות הכי חמורות של בנק ישראל, אבל בנק ישראל דיבר על סוף שנה.
לא על שיא הסגר השני. עכשיו אנחנו בשיא הסגר השלישי, נכון? אבל קרוב לתחזיות של בנק ישראל במחצית השנייה של דצמבר, לפני שהתחיל הסגר השלישי, היינו על 12.6% מבטלה. 12.6% כשבנק ישראל צפה לאותו זמן, באותו מצב, בין 17-20%. זאת אומרת, גם באבטלה אנחנו בסך הכל בסדר. גם באבטלה אנחנו עומדים יפה ביעדים, הרבה יותר טוב מהתחזיות של בנק ישראל. נכון שיש מובטלים, בגלל זה גם יש מאבטלה וחלט. אז אנשים מקבלים את הכסף כדי שיהיו מסוגלים לחיות. רובם לא רוצים לעבוד אלא לקבל חל"ת, כותב מוטי אורן. לא רובם, אבל כן, הרבה נוח להם הנושא הזה. ואני רוצה להגיד בהקשר הזה, אגב, שתראו, אני הייתי נגד מאבטלה וחל"ת בגלל מה שמוטי אורן כותב, שרובם רוצים לא לעבוד אלא לקבל את הכסף. אני גם הייתי נגד, כי אמרתי, אנשים צריכים ללכת לעבוד. אבל תבינו דבר אחד, היה צריך לתת כסף ומהר, כי אנשים קרסו, כי משפחות קרסו, כי עסקים קרסו. לתת כסף ומהר זה לתת לכולם וליצור ודאות. עכשיו שימו לב, נכון שאנשים לא רוצים לעבוד הרבה והכל, אבל הנזק בכך שחלק מהאנשים לא הלכו לעבוד כי יש להם דמי אבטלה וחל"ת מובטחים, והנזק בזה שאולי חלק מהאנשים קיבלו והם לא צריכים לקבל, בטל ב-60 לעומת הנזק שהיה נגרם לאנשים ולעסקים שהיו קורסים ונזרקים לרחוב ומגיעים להתאבדויות כי לא מצליחים להביא לכם הביתה. אז נתנו, בסדר, לא הכל מושלם, אבל אין מה לעשות, יש צעדים שחייבים לעשות. בואו נראה, תדהר זגדון שואלת, מה לגבי דחיות של משכנתא ולמה לא מגבשים דרך שנוכל להשתקם ללא גבייה יותר גדולה? אז אפשר לדחות משכנתא, דחו את המשכנתאות, תפני ליועץ משכנתאות והוא ייתן לך את כל המידע, כי אפשר לדחות משכנתאות, אישרו דחיית משכנתאות ואישרו גם דחייה שנייה ושלישית. אגב, לא תמיד להשתמש בנושא הזה של דחיית משכנתאות רק מי שחייב, כי כשדוחים משכנתא, הריבית ממשיכה לעבוד, והריבית מצטברת על הסכום שאתם חייבים. דחיית משכנתא היא לא בחינם, גם אם אומרים לכם שאין עמלות, אין עמלת דחייה וכל מיני דברים כאלה, עדיין הריבית ממשיכה לעבוד על הסכום שאתם חייבים. תדחו משכנתאות רק אם אתם חייבים, אבל אפשר לדחות. מדוע מחירי הדירות עדיין גבוהים למרות המצב הקשה במשק, שואל אלון ברזילאי. אלון, מחירי הדירות ירדו כשיגדילו את היצע הבנייה במשק, את היצע הדירות במשק. נכון להיום יש ביקוש לבין 60-80 אלף דירות בשנה, נכון שהטווחים פה שאמרתם גדולים, אבל בוא נגיד שאם יבנו 60 אלף דירות בשנה, אז אולי המחירים יעצרו. אם יבנו מעל 60, 70, 80, מחירי הדירות ירדו. היום לא. בנו 50 אלף, נדמה לי, בשנה לפני הקורונה, בקורונה, ועדות הבנייה והתכנון, בטח בסגר הראשון, פחות עבדו. יש איזשהו פער, צריך לעבוד עליו, אבל כל עוד לא יהיה היצע של דירות, אז מחירי הדיור ימשיכו לעלות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קטנה, אני בינתיים מסתכל על השאלות שלכם, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, אהלן. אז אנחנו עם השאלות שלכם, והצטברו פה שאלות, אני אנסה לענות על כמה שאני אספיק. שלום זגורי כותב, איזה כלים כדאי לאמץ בעולם החדש הזה שמתאימים לעסק קטן, ובמה לרכז מאמץ יעיל ואיך לממש את ההזדמנות שבמשבר הקורונה. במשבר הקורונה אין מה לעשות, צריך לחשוב מחוץ לקופסה. העולם החדש זה עולם של אינטרנט, זה עולם של קניות מרחוק, זה עולם של מה לעשות, פחות מגע. אני רואה יותר ויותר אנשים שמתרגלים פשוט לקנות מרחוק דברים שלפני זה, אפילו בגדים שהיינו מודדים בחנות ורואים איך זה עלינו, היום קונים מרחוק. כל עסק היום צריך אתר אינטרנט, צריך לאפשר ללקוחות את הגישה אליו בהתאם לעולם החדש שמתפתח לנו עכשיו, ולא לשכוח דבר אחד, גם אם קשה לכם בקורונה, כל אפיק הכנסה שאתם מצליחים למצוא בקורונה, כל הזדמנות כזאת, כל הכוח חדש שאתם מקבלים בקורונה, יישאר איתכם גם אחרי הקורונה. הישנים יחזרו, החדשים יישארו, ואתם תוכלו לצמוח. משבר הוא הזדמנות, רק צריך הרבה
הרבה אנרגיות חיוביות, הרבה רצון טוב והרבה לחשוב מחוץ לקופסה, להתייעץ עם חברים, עם מומחים, עם מי שאפשר, עם מי שיכול לעזור כדי לחשוב מחוץ לקופסה. הרבה מאוד עסקים שלא עוברים את משבר הקורונה כמו שצריך, יכולים לעבור אותו עם קצת רוח חיובית. זאת אגב התלונה שלי גם לתקשורת ולפוליטיקאים מהאופוזיציה, האופוזיציה שבתוך הממשלה ושמחוץ לממשלה, שמדכאים את כולם במקום להסביר שצריך פה אנרגיות חיוביות כדי לשרוד ולצמוח ולנצל את המשבר הזה. בואו נראה מה עוד שואלים אותנו, מה לדעתך היו תוצאות הבחירות? אני מעריך שיהיה לנו ממשלת ימין-ימין, שתכלול את הליכוד, את החרדים, את הציונות הדתית ואת ימינה. אני מאמין שככה בסוף זה יהיה. זה גם רואים את זה בסקרים, אגב, של דיירקט פולס, כבר בשני הסקרים האחרונים, שהם אגב הסקרים היותר מדויקים, אבל אני מאמין שבסוף אנשים רואים את האמת. אנשים רואים מה קורה פה. אבל בואו ננסה לחזור קצת לדברים הכלכליים. ניר רייזמן שואל, כמה מובטלים יש באמת במשק ללא כל אלו שמקבלים חל"ת? אז ניר, במשבר האחרון 180 ומשהו אלף אנשים הצטרפו מ-27 לדצמבר כדורשי עבודה, מתוכם 23% מובטלים אמיתיים, 77% בחל"ת. נכון להיום מספר המובטלים האמיתי הוא נמוך, אני לא יודע כמה הוא בדיוק, אם הוא 7% או 8% או 9%, אבל הוא באזור הזה, הוא חד ספרתי. כל השאר כמובן זה חל"ת, שחלקם יחזרו יותר מהר, חלקם פחות. ברגע שמערכת החינוך תיפתח, אז עשרות אלפי עובדי הוראה יחזרו לעבודה מיד. הרבה דברים פה יחזרו בדרך כלל אחרי סגר. החזרה לעבודה היא מהירה מאוד, ראינו את זה אחרי הסגר הראשון והשני. הרוב כמובן חל"ת שיחזרו מהר מאוד לעבודה. אופר שואל, האם העסקים שקיבלו מענקים יחזירו אותם מתישהו? לא, מענקים לא מחזירים, הלוואות כן מחזירים, מי שקיבל מענקים קיבל אותם. בואו נראה איזה עוד שאלות יש לנו. ארז, מה יהיה עם הכלכלה אחרי עידן הקורונה? שואל ליאור דבוש. תראו, אחרי משבר 2008 הכלכלה צמחה, ב-2009-10 הכלכלה האמריקאית צמחה, התפיסו כסף, הכסף הלך להשקעות, חברות התייעלו במשבר, אחרי המשבר ניצלו את הכספים, את הזרמת הכספים למשק ואת הצמיחה ואת ההתייעלות כדי להגדיל רווחים. אז לא הייתה ריבית כל כך אפסית, הנדלן גם היה אטרקטיבי, היום הנדלן פחות אטרקטיבי, זה אומר שעסקים יותר אטרקטיביים, זה אומר ששוק ההון יותר אטרקטיבי. אני מעריך שהיציאה ממשבר הקורונה יכולה להיות מהירה, בארץ היא תהיה הרבה יותר מהירה מאשר בעולם בזכות החיסונים. אגב, מדברים על החיסונים כל הזמן, על היציאה מהירה ממשבר, בנק ישראל צפה, ולדעתי הוא לא צפה את המהירות הזאת של החיסונים, הוא דיבר על זה בסוף שנה שעברה, הוא צפה שהחיסונים יתרמו לתוצר 2.8% בשנה, סדר גודל של קרוב ל-40 מיליארד שקלים. קרוב ל-40 מיליארד שקלים אנחנו מרוויחים על החיסונים האלה. אני מעריך שאנחנו נהיה מהראשונים שיוצאים מהר מהקורונה, ועם הריבית האפסית, ועם הזרמת הכספים למשק, ועם היעילות הכלכלית שלנו והמגזר העסקי הטוב שלנו, ועם תמיכה ממשלתית נורמלית, אני מקווה אגב שגם עם ממשלה הצרה שיודעת לעבוד ולא ממשלה כזאת מסורבלת שחצי ממנה זה בכלל אופוזיציה לממשלה, אני מאוד מקווה שכן הכלכלה תחזור לעצמה ומהר. מתי התוכנית הכלכלית של ראש הממשלה תצא לפועל? מתי כל אזרח יקבל מענק? קצת קשה לי להגיד, זה תלוי ביועץ המשפטי לממשלה. אני מאוד מקווה שהוא לא יעצור את התוכנית הזאת. צריך להגיד שאנשים רעים אומרים שהתוכנית הזאת היא כלכלת בחירות. ואלה, אני אומר לכם, אנשים רעים, ואני אסביר לכם למה. למה זה לא כלכלת בחירות קודם כל? כי זה לא שום דבר חדש. כלכלת בחירות זה שעושים משהו חדש לקראת בחירות, שנותנים כסף שלא נתנו קודם. כלכלת בחירות זה שעושים משהו מוגזם שלא קרה קודם, אז זה כלכלת בחירות. אבל אנחנו במשבר קורונה מתמשך. אנחנו עשינו כבר תוכניות כלכליות כאלה
השנה, ב-2020, היו תוכניות כלכליות כאלה, ולא רק שהיו, אם בתוכניות הקודמות נתנו לכל העשירונים מענקים, אז פה נותנים רק מהעשירון השביעי ומטה. לשלושת העליונים לא נותנים מענקים. זאת אומרת, זו תוכנית כלכלית כמו שהייתה, פחות טובה לעניין הבחירות, אז איזה כלכלת בחירות יש פה? ומה אתה רוצה, אדוני היועץ המשפטי לממשלה? שאלה שאין להם יחכו עד שתיקון ממשלה חדשה? אתם נורמליים? שהעסקים שקורסים וצריכים את הכסף עכשיו יחכו עד שתהיה ממשלה חדשה? אתם נפלתם על השכל, סליחה, שאני אומר את זה בצורה כזאת? אני מאוד מקווה שלא יעקבו את התוכנית הזאת, כי אנשים צריכים את הכסף הזה. זה לא כלכלת בחירות, זה המשך של טיפול במשבר, שהוא עדיין כאן. עלות החיסונים, האם הציבור ישלם את הוצאות החיסונים? שוב, עלות החיסונים בטלה ב-60 והרבה יותר מזה, מאשר אותם 37 מיליארד שקלים שחסכנו, ולדעתי זה הרבה יותר, כי כשבנק ישראל העריך את זה ב-37 מיליארד שקלים, הוא עצמו לא האמין עד כמה החיסונים יהיו מהירים ויעילים. להערכתי חסכנו הרבה יותר מזה, עשרות מיליארדים, עלות החיסונים ממש לא משחקת פה תפקיד. בואו נראה מה עוד, איזה עוד שאלות מעניינות יש לכם פה. כל השאלות מעניינות. בתל אביב מחירי הנדלן רק עולים, ובעת המשבר חולדאי העלה את מסי הארנונה. עזבו את חולדאי עכשיו, הבן אדם עצוב, מסכן, מבואס. תל אביב, אם תיזהרו, אל תחנו באדום לבן, שימו כרטיס חניה, בחור. גם חייב הרבה כסף, אגב, טוב, הוא לא יגבה את זה מכם, אבל הוא חייב הרבה כסף על קמפיין הבחירות שלו. בואו נראה מה אתם עוד כותבים פה על מי שמנסה להפחיד בקורונה ובכלכלה. אני באמת מאוד מאוד כועס על אלה שמנסים להשחיר את הכלכלה שלנו, כי הם פוגעים במובטלים. תחשבו, מובטל שרוצה לחפש עבודה. אם הוא ישמע שהכל טוב, הוא ירוץ לחפש עבודה. אם הוא ישמע שהכל רע, הוא יישאר בבית, הוא יגיד אין לי סיכוי. בעל עסק שרוצה לשרוד ולהצליח, אם הוא ישמע שהכל רע, הוא יישב בבית, הוא יסגור את העסק. אם הוא ישמע שהכל טוב, תהיה לו מוטיבציה ללכת. זאת אומרת, אלה שמשחירים את הכלכלה שלנו, פוגעים במגזר העסקי. פוגעים במובטלים, לא רק בנתניהו. במגזר העסקי ובמובטלים, בהם הם פוגעים, והכל קשר כדי להפיל את נתניהו. ואני אומר להם, תנו קרדיט על מה שיש, תראו את המספרים, תראו את המספרים. ברבעון השלישי ירדנו 1.4% יחסית לרבעון השלישי שנה שעברה. המדינה היחידה שהייתה יותר טובה מאיתנו זה 1.3, זה דרום קוריאה. כל שאר המדינות הרחק הרחק מתחתנו. ושלא תגידו שהיינו טובים ברבעון השלישי, כי ברבעון השני היינו רעים. גם אז היינו טובים. וכל השנה אנחנו טובים. תנו קמצות של המחמאה. ותדעו לכם, פוליטיקאים יקרים, כשאתם לא נותנים אפילו קמצות של המחמאה, כשהנתונים כל כך טובים, רואים לכם. תנו מחמאה ותעבירו ביקורת. מה אכפת לכם? שיחשבו שאתם אמיתיים. טוב, מה עוד יש? ארז, מה אתה אומר לגבי בנט? יש הרבה זלזול לגביו, למרות שהוא נותן תוכניות, והשר ביטחון אחד הטובים בזמן הקצר שהיה עוד בצוק איתן, טיפל במנהרות וכולי. מה אני אומר על בנט? אני חושב שבנט מאוד אכפת לו, הוא מאוד משתדל, הוא מאוד רוצה. אני חולק עליו על הרבה דברים, כי בנט חושב שהכל רע פה, ואני חושב שהרוב טוב פה וצריך לטפל. יש דברים שהוא אומר שהם נכונים, יש דברים שאני חולק עליו, אבל אין לי ספק שהוא באמת רוצה טוב. אני יודע שהרבה יחסו עליי עכשיו, אבל הוא באמת רוצה טוב. ואני מקווה מאוד שהוא יהיה חלק מהממשלה של בנימין נתניהו בקדנציה הבאה. זה יהיה הרבה יותר טוב מהממשלה הקיימת. מה עוד אפשר להגיד לכם? בזמן הקצר, רק נתניהו עד ביאת המשיח. משיח זה בטח טוב, זה טוב גם כלכלית, אני חושב. האם מסגרות חינוך נפתחות ביום שלישי? אנחנו עדיין לא יודעים. זהו, נראה לי בסך הכל שענינו פה על הרבה שאלות שגם חוזרות על עצמם. האם קיימת בועה בשוק ההון? תיזהרו. שאלה מצוינת. לגבי שוק ההון? תיזהרו. לגבי שוק ההון האמריקאי? תיזהרו הרבה יותר. לגבי ביטקוין וכל מיני דברים כאלה? תיזהרו פי כמה. לגבי מניות שנוסקות ב-1000%? תיזהרו. זה משחק באש. אתם רוצים להשקיע? תשקיעו. תשקיעו בשוק ההון.
תשקיעו בצורה אחראית, תשקיעו בצורה נורמלית, תשקיעו בצורה מדודה, תשקיעו כסף שאתם לא צריכים אותו לטווח ארוך, תאזנו את הסיכונים שלכם, אל תאמרו ואל תרוצו אחרי מגמות שנראות פנטסטיות, כי תזכרו, אין ארוחות חינם. מה שעולה הרבה, ירד הרבה. מי שירד זה האחרון שייכנס, ואולי אתם. קחו את זה בחשבון, יש עכשיו בלגן בוול סטריט לגבי כל המניות האלה שטסות מול קרנות הגידור, קחו את זה בחשבון, אל תאמרו. זהו, אני סיימתי פה, שמחתי להיות איתכם, שמחתי לענות על שאלות. תזכרו, אנחנו מהטובים בעולם, יש הרבה מה לשפר, יש הרבה מה לעזור, תעזרו לחברים שלכם, אבל תזכרו, אנחנו מהטובים בעולם. חברים, תודה רבה לכם. אחרינו יערה זרד, נכון? בזמן כנסת. להתראות. We'll be right back.